היום בעזרת השם משלימים ומסיימים את סימן צדיק ב'. פעם שעברה הפסקנו בסימן בסעיף ז', כאשר נשאר לנו לדון בעצם בדינים המתחדשים ברמה. אז הרמה, נדון בכמה נושאים ברמה. דבר ראשון, גדרה שהונחה על איסור. הרמ"א כתב בשם הגאון שערי דורה, שאם לקחו קדרה והניחו אותה על איסור, למשל חלב, כן? אז אם מקום ההנחה של הגדרה הוא רחוק מהאש, במקרה כזה מה קורה? הגדרה נעשית כדי קליפה עם מלחמה. אז הגדרה היא נעשית כדי קליפה, כדין, מדין בעצם תת הגבעה, ו... זהו, והתפשיט שבתוכה מהדין שלו? פוטה. עכשיו כמובן כל הדין הוא מאוד פשוט, אנחנו מכירים את כל הכלים, זה תלוי במה. אם מדובר שזה מספיק קרוב לאש כדי שהאיסור יהיה חם, מהדין? אנחנו אומרים הכי כזה את התא הגבר. בעצם התחתון מחמם את העליון, והכל אסור כמובן בכדי... אם העליון חם, הגדרה חמה והתחתון צונן לגמרי, מה הדין? כדי קליפה. אם שניהם צוננים, מה הדין? הדחה. זהו. עד כאן החלק ה... כי זה אסיר, אתה רוצה? בסדר, מדיחים את אסיר, שתנקי לחם. אז עד כאן לגבי החלק הראשון שדיברה. החלק השני זה דין של קילוח מגדרה לגדרה, דהיינו יש שתי גדרות ואחת מהן כנראה המשקה שבתוכה עלה על גדותיה של הגדרה והוא נזל ונמשך על הקירה עד שהוא הגיע לגדרה השנייה. אז קודם כל נזכיר מה הדין של עירוי מכלי ראשון. מה הדין של עירוי מכלי ראשון? יש לנו שלוש שיטות בראשון, נכון? זה מיכה מצונן על זה כדי גליבה. עירוי מכלי ראשון נדבר, כן? עירוי מכלי ראשון נכנס כמובן בכלל לצלם. אז מה הדין של עירוי מכלי ראשון? יש לנו שלוש שיטות בראשונים. שיטה ראשונה, שיטת הרשב"ם. עירוי מכלי ראשון כדין? כלי שני. כלי שני, לא עושה כלום. בסדר? עכשיו, יש לנו את הדין של שיטת רבנו תם. לפי הבנת המורדכי והר"ן, עירוי מכלי ראשון? כלי ראשון לכל דבר ועניין. ויש לנו את השיטה שמופיעה בתוספות ובראש, זה ככה הם פוסקים לדינה, שעירוי מכלי ראשון אוסר כדי, אוסר כדי קליפה. זה הדין של עירוי מכלי ראשון, אבל שימו לב, עירוי מכלי ראשון היינו, כשאני מערה ישירות מהכלי ראשון, על הדבר שאני בא לדון בו. אבל פה מה קורה? העירוי הוא לא ישירות, אלא זה בעצם גולש מעל הגדרה, נוגע בקירה, ורק אז מגיע לגדרה השנייה. מה קורה במקרה כזה? זה הנושא שבו דן הרמ"א במקרה הזה. אז הרמ"א מחלק בין שלושה מצבים. שלושה מצבים. אז במקרה שנפסק הקילוח, דהיינו, הסיר גלש, המים נפלו, המשיכו לזול, אבל זה הפסיק לגלוש. נפסק הקילוח, מה הדין במקרה כזה? נראה מקרה ראשון. לא. לא, לא בכלל. אבל במקרה כזה אנחנו מתייחסים לזה בעצם ככלי שני. כי בעצם היה פה עירוי, נפל לקרקע, לקרקעית של הקרקע, של הקירה, זה הופך להיות כלי שני, מגיע לסיר השני, זה דין כלי שני. מה הדין במקרה כזה? כלום. אם לא נפסק הקילוח, לא נפסק הקילוח, דהיינו זה ממשיך לזול, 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 וזה מחדש הרי מה? שאם לא נפסק הקילוח, הדבר הזה נחשב כמה? כעירוי מקרי ראשון, ולכן זה מה? עושה כדי קליפה. עושה כדי קליפה. המקור של הדבר הזה זה מתרומת הדשן. שכחתי להזכיר, במקרה הראשון שנפסק קילוח, מי שכתב את זה במפורש זה השערי דורה. אז אמרנו, מקרה ראשון לא נפסק הקילוח, מותר לגמרי. מקרה שני לא נפסק הקילוח, זה עושה כדי קליפה. מקרה שלישי שמזכיר הרמ"א, אם הקילוח צונה, כן? כלומר, הזיזו את הגדרה, לא שזה גלשה ביומי רוב חום, אלא הזיזו את הגדרה נפל, והגדרה השנייה היא רותחת, אז במקרה כזה אומר הרמ"א, זה כמו דין,
תתא אגבה, ובעצם מה קורה? עכשיו הכל, אז זה נאסר הכל. כלומר, נאסר בשישי. כלומר, אני מתייחס לגדרה כאילו היא למטה, והכילוח הוא למעלה. אז זה שאל התז, על דברי הרמ"א על הלו. ועכשיו, מה מקור של הדין הזה קודם כל? מהבית יוסף בסימן צדיק א'. ככה הסביר הבית יוסף, הכתב הבית יוסף בסימן צדיק א'. מה? זה הסבר על זה. זה הסבר על בית יוסף. אומר, אתה, אז אני לא מבין. מה שייך פה, הרי יש לנו פה גדרה, בא נוזל, נוגע בגדרה, מה יש פה? אחד ליד השני. לא, תתאה ואילה. לכן אומר, אתה, אז... הוא שואל את זה על שתי המקרים, לא על המקרים. מה? הוא שואל את זה על שתי המקרים, לא רק על המקרים. ובמקרים האחרים זה דווקא מינה. גם הוא לא הפסיק. דווקא הוא לא הפסיק שם על דווקא מינה שהוא רוצה בסוף להגיד. לא. כן, שאם הבשר הוא צונן. הבשר הוא צונן והכילוח הוא חם. איזה בשר? הבשר. הגדרה שלי שלה, הגדרה כאילו שאמורה לייצר, היא צוננת. כן. ומה שעושה, הכילוח הוא חם, הוא רוצה לאסור במקרה כזה, לא רק כדי קליפה כמו הרימה, הוא רוצה לאסור הכל. הוא אומר, כיוון שנוגעים זה בזה, והרימה החמיר במליחה, אז פה זה יהיה אסור הכל. זה בשר שלנו. כיוון שנוגעים זה בזה. זה דין שנוגעים זה בזה לפי התז. כן. ועכשיו הרימה, הוא ככה הוביל. הוא הוביל רימה ב... הוא החמיר, אה, לגבי מליחה. מליחה, אז הוא מודים פה, אז גם זה יהיה אסור הכל, לא רק כדי קליפה. כי הוא מחמיר פה יותר מהרימה. במקרה השני יוצא שהוא מחמיר יותר מהרימה. זה בסדר, במקרה כמובן להתחיל המקרה כזה, כי אנחנו מחמיר... בסדר, ברור הזמן. בסדר, בסדר. נכון. אז בכל אופן, אתה זה אומר, מתייחס לזה כמו מה? כמו... נוגעים לזה בזה. כמו נוגעים לזה בזה, ואומר, זה צריך לאסור רק כדי... כדי קליפה. אומר השח, אתה לא צודק. אתה לא צודק, אלא אנחנו מתייחסים פה לילה ותתה משלוש סיבות. אופציה ראשונה, שבאמת זה נפל מלמעלה. לכן מדברים פה על הילה ודתה. לפי אופציה זו כמובן, הוא מודה לתז שאם זה נגע למטה, וזה, איך זה ייחשב? נוגעים זה בזה. זה אופציה ראשונה. אופציה שנייה אומר השחמל, וזה פה הוא כבר חולק על התז, אומר מי שנמצא במקומו נחשב תתה. ראים את זה כבר. בסדר? ואופציה שלישית אומר, היות וזה נוגע לדופן, זה בעצם בא מלמעלה ונוגע בדופן, אז לא צריך שיגע למעלה מן הסיר, אבל רק בדופן, זה גם נחשב... הילה ותתה. הילה ותתה. כן, זה רבן. ההבדל בין הראשון והשלישי, האם זה נופל מלמעלה? היינו, אני מבין, לפי האופציה הראשונה, זה תתאה, זה הילה. אופציה השנייה, פה מגיעה טיפה. אז, הייתי יכול להגיד שפה... זה כאילו נוגע זה בזה, אומר עכשיו לא, זה מגיע מפה, אז בעצם כל החלק הזה הוא למטה, אז אני מתייחס, מות התאה ועילה. אם זה כנגד, לא כנגד, אולי האוכל הוא מגיע עד למעלה. הוא לא דן בזה, הוא דן עכשיו מזה שאני מתייחס למציאות הזאת כמציאות של... אני חייב להאמין את זה במציאות, שהאוכל הוא נמצא למטה מהטיפה. אני לא צריך להתייחס. אם האוכל מגיע עד למעלה... אני מתייחס לזה כמושג של תתאה, ולכן גם אחר כך זה יזול, זה לא משנה. מבחינתו זה נחשב... כל הסיר הוא מבחינת... כן. מהרגע שבעצם, כי המפגש הוא לא מפגש שככה. המפגש הוא לא מפגש ככה. המפגש הוא מפגש ככה. כשזה מפגש ככה, יש חלק פה שהוא למטה. הקילוח מגיע ככה. אז יש חלק שלמטה. אני מגדיר אותו, מהרגע שיש פה, שזה למטה מהשני, אני מגדיר אותו כתתה. אבל יש גם חלק שהוא למעלה. זה לא משנה. אני מתייחס עכשיו לשני החלקים. זה תתאה וזה הילה. אני יכול להגיד למה הוא להגדיר את זה כנוגעים זה בזה, אבל למה להכריח שזה תתאה? אני יכול באותה מידה להגיד שזה תתאה. כי החלק הזה הוא תתאה, זה ככה. אבל לפי ההסבר הזה, אם זה ייגע בתחתית תחתית, אז זה כן יהיה דין שנוגעים זה בזה. אם זה ייגע פה, זה יהיה נוגעים זה בזה, נכון, אין הכי נמי. אבל זה סותר את התירוץ השני. נכון, יש נפקא, גם התירוץ הראשון מסכים שאם זה נוגעים ככה זה בזה, זה נקרא נוגע זה בזה. רק אם זה בא מלמעלה זה נחשב תתאה וילה. כן, התירוץ השני בעצם זה החילוק שחולק באופן ישירות עם התז. מה אתה רוצה שישי רב שהיה אומר אותו במילים? שאם הקילוח הוא נוגע בדופן הגדרה ובחלק כאילו, בחלק של... באמצע של הנגיד. כן, באמצע של דופן הגדרה, כן. הרב, אמרנו שהקילוח נופל על הרצפה של הקילוח, זה חוק הסדום. נכון, מסביר שזה לא נופל ישירות על הרצפה, כן? נגיד שהסיר הזה שוקע קצת יותר מהרצפה. איך אתה נוגע פה?
טוב. עד כאן דיברה הרמה בדין קילוח מגדרה לדרה. עכשיו... יכול להיות שהרב לא רוצה להיכנס לתא זה שם, כל שאר הדברים שאתה זה אמר. לא. אנחנו מנסים, משתדלים לסדר את זה. עכשיו, דבר שלישי, נושא שלישי שפה הרמה דן, בדין טיפה שנפלה על כיסוי של גדרה. אז ראינו עד עכשיו חילוקים בטיפה אם נופלת כנגד הרוטב, לא כנגד הרוטב, זה דבר הסמק. בא, האיסור בהיתר כותב ככה. האיסור בהיתר כותב שטיפה שנופלת על כיסוי הגדרה, אז זה כאילו זה נופל כנגד הרוטב. ולכן בעצם מה קורה? ציר 60 כנגד הטיפה. ציר 60 כנגד הטיפה. עכשיו, כמובן כל זה מדובר באיזה מקרה, שהסירה, שכל הסיר הוא רותח, בעצם מעלה הבל וזיעה בכל הסיר, ולכן זה נחשב כנגד הרותם. עכשיו, התורת חטאת תוסיף, שאם הסיר לא היה מעלה רתיחות, אבל הוא היה חם, מה קורה במקרה כזה? אז הכיסוי נאסר 60 כנגד הטיפה, אבל התבשיל מותר. כי אם זה לא מלא רתיחות, אז אין פה משהו שגם מחבר בין התבשיל לבין המכסה. זה כאילו בעצם, זה כאילו נפל בדופן הגדרה שלא כנגד הרוטב. למה רק 60 כפול 60? מה? למה רק 60? אם זה ייגע, אם תמשיך להרתיח, ואז זה יתחבר, אז יצטרך 60 כנגד 60, אבל הוא דן במקרה כזה שזה נפל, ועכשיו הורדת את הסיר, את המכסה, אתה שואל מה הדין? אז המכסה יש בו 60 כנגד הטיפה של איסור, והתמשיך מותר. מי אומר את זה? כי הוא חם, הוא רותח. והוא... רותח, אמרו שהוא לא מעלה רתיחה עדיין. הוא לא מעלה רתיחה או לא חם. תבשיל הוא מעלה רתיחה, אבל הסיר המכסה יכול להיות חם. אבל זה לא במשלחה. על דופן חמה שלא כנגד הרוטב, מה הדין? טיפה רותחת זה? עושה ב-60. טיפה רותחת זה? זה לא משנה, גם זה לא יהיה רותח. מה? טיפה רותחת? הדופן היא רותחת, הכיסוי הוא רותח. באופן כללי, שימו לב רבותיי, בדרך כלל הסיר מתחמם, ואחר כך האוכל נהיה חם, ועל הסיר כבר רותח. רק אחרי זמן מה מתחיל לבעבע ולעלות רתיחות. אז המציאות, הרמה מדבר בדיוק בשלב הזה. כלומר, לפני שזה עלה רתיחות, אבל כל העסק חם. אבל הכיסוי לא, הוא לא נהיה חם בגלל שזה מעלה רתיחה? לא, לא דווקא הוא חם בגלל גם שהוא נוגע בתחלות, כן. חם קצת פחם גולה. איפה היינו? בדברי האיסור בהיתר, כן, אז זה דברי האיסור בהיתר עם הסבר התורת חטאת. זה בעצם מה שפסק רמה, נכון? וכך פסק הרמה. אמר שאל, הוא חלק על דברי הרמ"א, והאיסור בהיתר. והוא כותב שכשטיפת חלב נוגעת בסיר, גם אם הסיר מלא רתיחות והכל, הוא נופל לכיסוי, סליחה, אז אנחנו צריכים 60 כנגד 60. במילים אחרות, מה הוא תופס? הוא תופס בעצם שהטיפה קודם כל נבלעת בתוך הסיר, נבלעת בתוך הכיסוי, ואחר כך היא יורדת. אבל כשהיא יורדת, היא קודם כל היא נגעה בתוך הסיר, אז היא קודם, בכיסוי, סליחה, אז היא קודם כל עשרה 60 בכיסוי כנגדה, ואחר כך בעצם נהיה חנן בתוך הסיר, ואחר כך זה יורד לתוך הגדרה. ולכן צריכים 60 כנגד 60. כדי להתיר את התבשיל. כדי להתיר את התבשיל, כן. אם אנחנו אומרים ש... אם הסיר מעלה רתיחה וזה נוגע במקום של המכסה, אז נחשב כאילו זה נפל כנגד הרוטב. אז זה לא ככה תופס אמר... לא ככה תופס אמר... לפי הרמ"א. לפי הרמ"א. אז למה שזה נופל שלא כנגד הרוטב בסיר, בגדרה, במקום הריקן, הרי גם שם יש זיעה.
אז למה שם אנחנו לא מדהים? אני מזכיר לך שהסברנו לפי הפרי חדש והעקרה, שזה אמור כשהסיר פתוח. בסדר, אין הכי נמי. אם זה סיר סגור, זה לא משנה אם זה מהמכסה או בדפנות. אני יודע. זה שיטת ה... מרשל. שיטה שלישית, שיטת הטז. הטז הוא מסכים עם המרשל, אבל לא מטעמו. הטז אומר, האמת היא, באופן בסיסי, אני מבין כמו הרמ"א. שמה? שכשזה מעלה רתיחות, זה כאילו... מעורב בו. הכל מעורב. אבל אומר, אבל המעלה רתיחות זה לא תמיד מסודר. זה לא שבכל הרגע זה מבעבע. יכול להיות שעכשיו מבעבע, אחר כך זה נרגע, כך שוב מבעבע. ואז מה יכול להיות? יכול להיות שכשהטיפה נפלה זה לא ביעבע. ואז מה קרה? קודם כל נאסר, רכה. כיסוי. כיסוי. לאחר מכן ביעבע, ואז מה קרה? עלה וצריך 60 כנגד מה שנאסר בכיסוי. לכן אומר, אתה אז אי אפשר לעמוד על הדבר הזה, שהרי הסיר הוא סגור, הוא לא סגור, אז אני לא יודע מה קורה שם, לכן אני עושה 60 כפול 60. הרב, הוא אמר שזה ספק, אז בדאורייתא אנחנו גרים בדאורייתא. כן, ואז הוא מחלק כמובן, זה רק ספק, אז בדרבנן יש להם. ברוך אתה אדוני, עכשיו, הפרי חדש, שדיברנו עליו, עוד מעט, נשמעת. אומר הפרי חדש, יש לי ראיה נגד המרש"ל, וגם כנגד הטז, כנגד שניהם יש לי ראיה. הרי בסוגיה של חולין ק"ח, שדיברנו שם על טיפת חלב שנפלה על החתיכה, אני מזכיר לכולם, יש כמה פירושים בסוגיה, ואני אקח הפירוש של התוספות, מדובר שהחתיכה נמצאת מחוץ לרוטב, למעלה מהרוטב, ואיבדה טיפת חלב. אומרת הגמרא שאם כיסו את הגדרה, אז מה קורה? אז אני לא משאר כנגד החתיכה, אלא אני משאר כנגד כל התבשיל. דהיינו מה קורה? דהיינו בזכות שהכיסוי הוא מכוסה, אני אומר שהכל מלא אבל. ומה? ואני לא חושש שמה? שמה לא היה רתיחות? אני לא מחשש שמה היה רתיחות, לא היה רתיחות, שמה זה השתנה. אני לא חושש, כמו דברה מהרש"ל, שזה נבלע בשני שלבים. לא. אני אומר, מהרגע שזה מכוסה, אני מתייחס אל הכל כאילו, הכל כנגד הכל כנגד הרוטב. לכן הפרי חדש, וכן הגר"א, וכן הבית יעקב, מחזיקים בדעתו של הרמ"א. עד כאן ציינו סעיף זין. תמיד שדיברנו שם, בכיסה, או נייר בכיסה, לא תלינו את זה ברתיחות, לא רתיחות, כיסה. זהו. נו, אבל למה כיסה? אם כיסה זה בגלל שבעצם כל ההבל עולה ומתפשט. אז אומרים שבתנאי שיש בי אבוע, או שאפילו לא, זה גם כבר בהתחלת בישול יש פה הבל שמתפשט. ואז לפי זה יצא יותר קל מהרימה אפילו שאין. לא, מדברים שהסיר הוא רותח. אם הוא לא רותח, כן, אנחנו מדברים שהסיר הוא רותח. עכשיו אתה מכסה את זה, אז עכשיו כל האבן מתפשט בצורה שווה. אז זה חידוש, כאילו נייר זה יעזור אפילו שהוא לא רותח, וכיסה זה רק אם הוא רותח יעזור. למה נייר אם הוא לא רותח? גם נייר, בגלל שהנייר הוא פשוט... לא, הנייר אתה... הנייר זה גם בלי כיסוי, רק שעל ידי הניעור בעצם אתה מערבב בידיים. אני אומר, אז בנייר אפילו עדיין לא הגיע לרתיחות, זה מועיל. בכיסה זה מועיל רק כשהסיר כבר רותח. אה, כן? אתה יכול להגיד לך. זה חידוש, אני רק לא שמו לב לזה. טוב, עד כאן סעיף... זין. זין. אנחנו עוברים עכשיו לסעיף ח'. טוב. סעיף ח' זה סעיף מאוד מאוד יסודי, מאוד חשוב. הסעיף הזה עוסק בדין זיעה. אז במשנה במכשירים, בפרק ב' משנה ב', המשנה עוסקת לגבי הכשר. והמשנה אומרת שאם יש מרחץ טמאה, אז הזיעה שעולה מהמרחץ גם היא טמאה. מה זה מרחץ טמאה? הכוונה, מים שמים טמאים. מים, מרחץ, מים, מרחץ, מים טמאים, אז הזיעה ששם היא טמאה, אם זה טהור. אז זה נחשב מים טהורים, מים טהורים יכולים להכשיר בחיותם וכולי. אומר הראש,
בתשובה, מה אתה רואה מהמשנה הזאת, ועוד כמה וכהנה וכהנה במשנה במכשירים, אתה רואה שהזיעה שבאה מדבר מסוים, דינה כמו הדבר. שהרי זיעת משקים טמאים היא טמאה, זיעת משקים טהורים היא מים טהורים. מים, שהרי זה בחיותה, כלומר זה משל כמים. אומר הראש על פי זה, לפי זה, אם יש לי גדרה, סליחה, מחבת של חלב שמתחת לגדרה של בשר, עולים, עולה זיעה מהמחבת של החלב, הזיעה הזאת, איך אני דן אותה? כדין חלב. וממילא החלב הזה עולה ונבלע בתוך הגדרה של הבשר. ואוסרת את הבשר, ואוסרת את הגדרה ב-60 כנגד, ב-60 פעמים 60. מי אמר את זה? זה הראש. עכשיו הראש שם אומר 60 פעמים 60, כי בעצם הוא סובב כמו רבו המערה, אבל לדידן, מדובר פה כנגד הרוטה, ולכן לדידן מספיק ב-60. אלו הם דברי ה... אלו הם דברי ה... ראש. לפי דעתו צריך שיהיה חלב שם, כמו שמכריע על שמה. מה זאת אומרת? שיהיה חלב ומחבד, לא סתם. כן, כן, בדוגמה שיש חלב ומחבד, כן, כמובן. עכשיו, איפה היינו? זה דעת הראש. התרומת הדשן, הוא מוסיף ואומר שכל מה שאמר הראש, שזה נבלע במחבד, זה במקרה שבמקום של בתחתית המחבד, אם תשים את היד, אתה תרגיש שהזיעה היא חמה בחום שהיד סולדת בו. זה תרומת הדשן. אבל בלאו הכי, הזיעה לא תיבלע בתוך תחתית הגדרה. אומר תרומת הדשן, נפקא מינה הלכה למעשה בדבר הזה. מה שנוהגים בכל מיני מקומות, לשים בשר לייבוש מעל מעל הקירה, אז גם אם לפעמים מבשלים שם חלב, הוא אומר, אם במקום הבשר אין זיעה שחמה כיד סולדת בו, אז הבשר הוא מותר. כמובן הוא מותר אחרי הדחה. זה אחרי הדחה, זאת אומרת זה לא נבלע בתוך הבשר, אבל אם יש לך טיפות עכשיו, צריך להוריד אותה. זה טבעי תרומת הדשא. עוד הערה, האיסור ב... אז איך מותר לכתחילה? מה? אנחנו ראינו שבצדיק א' שאסור לכתחילה לעשות דבר שצריך הדחה. הנה הכי נמי, זה דבר שאין דרכו לדעת, זה לא כתחילה. אבל זה בשר חי, זה בשר חי, זה בשר לימוש, לא... בשר לימוש זה בשר חי? זה בשר שאחר כך זה משמרים אותו ככה, אחר כך צריכים לבשל אותו, כאילו, כן. מבשים אותו, ואחר כך מבשלים אותו. זה דברי ה... תרומת הדשא. תרומת הדשא. האיסור ביתר עוד מוסיף, אומר כל האמור כמובן כשהמחבת היא גלויה. אבל אם המחבת היא סגורה, אז זה לא גרע מדין שתי גדרות שנוגעות זו בזו, שאם אחת של בשר ואחת של חלב, זה מותר. אבל בזה, השער הדורה כתב שכדאי להיזהר לכתחילה, לא לסמוך על הקטע הזה, של כיסוי. בגלל שזה מתחת לכאורה, נכון? בגלל זה. כן. כל הדינים האלה הובאו... מרמה, דרכי משה, ובא... עד כאן בעצם מה שכתוב בסעיף ח'. אמרנו כל מה שכתוב בסעיף ח'. עכשיו, יש פה כל מיני דיונים שמתעוררים סביב הסעיף הזה. עד כאן דיברנו מדין מה? מדין הגדרה. נכון? הגדרה העליונה, מה דינה? מה דין המחבת? הרב שנייה, סליחה שאני מפריע. לא היה פה עם הבורקס, ששם אותו על התחתית, ואז זה נקרא כמו הגדרה, שמותר לשים לך... אתה מדבר על התז עכשיו. כן? לא, אני לא מתייחס את התז בכלל עכשיו. בעזרת השם, נדון במקומו, מה שדה התז, בעזרת השם. עכשיו... עכשיו, מה המחבת? דיברנו על הגדרה. הגדרה בעצם בלעה מהחלב, נכון? מה דין המחבת שלמטה? אז הנה אמרנו, נחלקו בזה הפוסקים. בספר יד יהודה, בשו"ת בית היוצר ובשו"ת פרי הארץ, שלושתם כתבו שבמקרה הנ"ל, עכשיו במקרה של הראש, המחבת מותרת. החלה של המחבת הוא מותר. דהיינו, הזיעה עלתה, נבלעה בתוך הקדרה, אבל היא לא יורדת.
אלא יורדת. בניגוד לשיטות אלו, הדגול מרברה כותב שפשוט שהזרע גם יכולה לרדת. ואיפה הוא אומר את זה? הוא מביא ראיה מהדין שמובא בסימן כ"ח סעיף ב', שם יש דין שמובא ב... מה זה, עם שתי גדרות? מדובר שם עם הפור, פשטידה מתחת למחבת, ואחר כך הפור פלדין, אומר הרמ"א שאם המחבת הזיע, אז הפלדין עשו. אז מה זאת אומרת? זאת אומרת שכשאפית את הפשטידה, עלתה זיעה למחבת. אחר כך הורדת את הפשטידה, שזה בשרי הפשטידה, הכנסת את הפלדין שהיא חלבית, אתה אומר שאם הייתה זיעה, הפלדין אסור, עדיינו, מה קורה? הזיעה הזאת היא ירדה. אומר הדגול מרברה, מפה מוכר שמה? אז אני גם חוזרת למטה. לא, מחבת. זאת אומרת, יש פה מחבת ריקה עכשיו. יש מחבת על הקירה, מחבת ריקה, והכניסו פשטידה, הורידו את הפשטידה, הכניסו פלדין. עם מרחק מסוים? קרוב אחד לשני, קרוב שחום של הצולדת בו גם. פשטידה בשרי. פשטידה, באופן כללי, פשטידה זה בשרי, פלדין זה חלבי. ושניהם זה פשטידות. כלומר, הפשטידה זה פשטידת בשר, והפלדין זה פשטידת חלב. פשטידת גבינה. אבל אולי זה עשר כי הפלדין הוא חלבי, ואם באמת הפשטידה נשארת. אז מה קורה? אז בעצם הזיע, נכון? יפה, הזיע שמהפשטידה, מה קורה? מה אנחנו אומרים שבעצם מה קרה לה? היא ירדה לפלדין. אבל אולי היא ירדה לפלדין חלבי. נכון. לא, אני אומר, הזיעה שעלתה היא בשרית, נכון? הזיעה הייתה בשרית, כן. נכון, אבל הפלדין עכשיו הוא חלבי. נכון. אבל במקרה שלנו המחבת נשאר באותו מקום, כמו מה שאומרת במחבת של זיעה חלבית. אז למה זה... אז רגע, שנייה. רגע שזה עלה, אבל זה כבר נהיה בסדר. מה שרוצים, שנייה, רגע, אני... מה שרוצים להוכיח מפה קודם כל זה מה? שהזיעה יכולה לעלות ולרדת. זה מה שרוצים להוכיח. בסדר? עכשיו, הרמ"א שמה, דרך אגב, הרמ"א שמה אומר ראיה לדברים שלו. אומר הראיה, הוא כמו כיסוי של גדרה. מה הכוונה? הכוונה, זה הדין, שאם בן אדם לוקח כיסוי, שגדרה בשרית, ושם אותו על גדרה חלבית, אז צריכים בתבשיל 60 כנגד הכיסוי. למה? כי אתה אומר, התבשיל החלבי אל הזיעה, והזיעה הזאת אחר כך נאסרה בכיסוי, ושוב היא חוזרת. היא חוזרת. אם כן מוכח שיש דבר כזה שזיעה עולה ו... נורדת. עכשיו, בשו"ת יביא אומר, הוא הביא את הראייה של ה... כיסוי גדרה, אבל האמת הדברים כבר כתובים בדגול מרבבה. הרי מה אבל התיר את הפלדין שם, לא? לא, הוא אומר אם זה הזיע. עכשיו רגע. הוא אומר אם הזיע, כלומר מצב שהזיע. עכשיו אני רוצה להעיר פה הערה. מצב שהזיע אסור, מותר, לא הבנתי. אם זה הזיע, זה אסור. הרב, אבל זה שווה, בגדרה זה הכל אטום מכל הכיסוי. שנייה, אני רוצה להעיר הערה חשובה בפשט. הוא השווה את זה לפשטידה עם מחווה. עכשיו אני רוצה, אני... פשטידה, נו יפה. מחילה. שם הוא עשה. אני אעיר הערה חשובה עכשיו, ואני יודעתי, אמנם לא ראיתי אותה כתובה, אבל לדעתי זה מוכח. כל מה שאנחנו דנים שזה יכול ליפול, זה אם זה טיפות. אני אסביר. עדים עולים, עדים לא יורדים. אבל מה יכול להיות? שעדים הולכים, עולים, מה קורה? מצטברים, ואז מה קורה? יורדים בחזרה. אפילו בלי להצטנן, אבל העיקר שהם מצטברים ויורדים בחזרה. זה קורה איפה? הרי מה קורה בסיר? מה יורד בחזרה? זה לא שהעדים יורדים בחזרה, אלא מה קורה? כל אחד יודע, העדים בעצם עולים מהתבשיל, מגיעים למכסה, מצטברים שם, ואז מה יורד? יורדים טיפות. זה הכוונה שהזיעה עולה ו... יורדת, כן? אבל זה לא שהעדים הם עולים ויורדים. העדים עולים. יפה. עכשיו... אני אומר שזה יורד. כתוב, ועד יעלה מן הארץ. עכשיו, יפה. עכשיו, יש לנו ראייה עם פסוק. עכשיו... כתוב בישקה. אבל זה עסקה שכבר? זה כבר טיפות. טוב, אז עכשיו... זה ידוע, נכון? זה ידוע, נכון? העדים עולים מהים,
מצטברים בתוך העננים, ואז יורדים בתוך טיפות, כן? לא יורדים בתוך עינים, יורדים בתוך טיפות. עכשיו, מהראיה, בסדר? מעשה בראשית. עכשיו, ראיה היא מעשה בראשית. עכשיו... שנה אצלנו, במקרה של הכיסוי, למקרה שלנו. או, עכשיו בדיוק. עכשיו, אז מה מביאים ראיה מהכיסוי? אז התשובה היא פשוטה. מה שאומר הרמ"א, לא לחינם אמר הרמ"א, בסיפור של פלדין ופשטידה, אם יש דעה. דהיינו, זה לא אוטומטי. הרמ"א כתב שמה, שבסימן צדיק ב', בדיוק, בסימן קוף חץ, סליחה, הוא אומר אם יש זיעה, מה זאת אומרת אם יש זיעה? דיינו, תסתכל, אם אתה רואה טיפות מתחת למחבת, אז אם אתה שם שם פלדין, מה יקרה? הטיפות האלה ייפלו ויאסרו. אתה אומר כל הזמן להסתכל? מה זה כל הזמן? אולי היה ונפל לא ראית? לא, זה לא קשור לי, לפני שאני מכניס, הרי אפית את הפשטידה עכשיו, רוצה את הפשטידה, אתה בא להכניס את הפלדין, מה קורה? האם יש טיפות או אין טיפות? זה יש שם, לא פה. מה עושה כל הזמן פה? פה כל הזמן המחבת החלבית נמצאת פה. אני לא יכול לעמוד ולהסתכל עכשיו אם יש לי... אין בעיה, אני לא עכשיו, אני עדיין לא דנתי פה מה קורה פה בדיוק. אני רק מעיר שכשאנחנו אומרים שהזיעה יכולה לרדת, מה זה זיעה יכולה לרדת? לא בדעות, מים. לא, לא רק שזה בדעות או לא בדעות. זה אם יש, אם יש הצטברות טיפות, אז הטיפות אלה הם יורדות. בסדר? אנחנו שואלים מה השאלה בדיעבד, מה זאת אומרת? ברור ש... שנייה, אז לפי הרמ"א יוצא שאם אין טיפות מותר להכניס לכתחילה? השאלה היא כזאת, האם יש מציאות כזאת שזה עולה ויורד? בסדר? אז התשובה היא, יש מציאות. אז אני רק מעיר, מה זה יש מציאות? יש מציאות שעדים עולים וטיפות יורדות. כן. בסדר? עוד מעט נראה מה נפקא מינה בקביעה הזאת. בסדר? אבל לדעתי זו קביעה שהיא מאוד מאוד ברורה. אני שואל הרב שאלה שנייה, צדדית, האם לרמ"א לכתחילה עכשיו, ברגע שאתה רואה שאין טיפות, מותר לי להכניס את הפלדין? בפשוטו, לפי הרמ"א, כן, זה מה שכתוב. הרב, אז מה יש לדבר? מה? אז הוא מבין כנראה ש... אין טיפות. מה שאין טיפות. פשוט, מחלב זה שונה. מה זה אין טיפות? עוד מעט נראה. עוד מעט, אני מתייחס לזה עוד מעט. מי אמר שזה לא יורד? הפרי הארץ. יד יהודה פרי הארץ, ומי יד אחד אתה? בית היוסף. יד יהודה. כל מיני צדיקים שאנחנו לא מכירים אותם. יד יהודה זה פירוש על... אתה בטור, איזה סוף. על שלנו, על השולחן ערוך. פרי הארץ זה שו"ת של רבי ישראל מזרחי. היה גאון לפני 200 שנה בערך בארץ ישראל, ירושלים, עם הקודש. ושו"ת בית היוצר, אני לא זוכר מי זה. טוב. אני גם לא זוכר. אבל זה פירוש של השולחן ערוך, כל הזמן ציטטים. עד כאן? בסדר? אז הזיעה באופן כללי, מה אנחנו אומרים? זה מוכח, כן? מהדינים? בסדר, הביא הוכחה. הרמ"א בעצמו כותב, הזיעה עולה ויורדת. כן? הוא אומר, דומיה, הוא שולח לסיר של... לכיסוי של... סיר. של סיר. יפה. הזיעה עולה ויורדת. אז לכן... דין המחבת פה, בהחלט יש מציאות שהמחבת גם יעשר. גם היא תעשר. עכשיו, עוד שאלה. יש לנו פה. רגע, לא הבנתי, אבל איך הוא שואל את זה לפה? רגע, נגמר השאלה, נגמר התשובה. זה לא דומה לפה. זה לא דומה לפה, המקרה עם החלב. האם, מה זאת אומרת? האם זה באמת... הפלדין לא דומה לחלב. האם זה דומה? הפלדין לא דומה למחבת עם החלב. למה? כי הפלדין, בגלל שאתה מזיז, אז אתה יכול להסתכל ולראות אם יש זה. אפשר להסתכל. הוא לא שר את ההורים, אפשר להגיד יכול להיות שיהיה טיפות עכשיו. אפשר להסתכל, הוא הרב, המציאות פה של המחבת, אבל נמצא שם, אתה לא היית כל הזמן איתו. לא, הוא לא שואל אם אתה רואה או לא. אתה יודע, אם עכשיו יש טיפות, זה גם לא היה, אין סיכוי שהיה. מה שטוען, מה שיכול להיות פה, שימו לב, זה לא אותו דמי כבידו. שם המחבת, שמעל הפלדין וזה ייפרפה. אין בה שום איסור. אבל פה מה שקורה, המחבת שלך, מהרגע שהמחבה מעלה בטיחה ומעלה זה, מהרגע שתהיה טיפה אחת שתיגע למעלה והיא תיווצר, היא תטרפה, ואם היא יורדת היא אוסרת. זה בעצם מה שטוען פה הדמור הבא. בסדר? עד כאן. עכשיו, יש לנו עוד נושא שצריך לדון בו. הסיפור הזה נגמר? כן. דין המחבת, עכשיו. מה שרציתי להגיד זה לא כמו דגון יורבה. אתה רצית לומר שמה? שיש חילוק. שפה אולי זה... שפה... שפה אי אפשר לראות אם זה יש ציפות, זה מה שאתה רוצה להגיד. כן, אפשר לראות.
בסדר, אבל אתה לא יודע, אז אתה מניח שיכול להיות שיש. עכשיו, יש לנו פה עוד לדון בעוד דין. באילו מאכלים יש לחוש לזרע? הדרכי משה בסימן קופחת הקשה מהדין שלנו שבו אנחנו אומרים שהזיעה היא מה קוראים הזיעה? נו, שהזיעה היא עוצרת הוא מהדין של כיסוי גדרה שבו שוב אנחנו רואים שיש זיעה שעוצרת הוא מקשה זה מהדין שבדיוק דיברנו לפניכם שאם אופים פשטידה פלדין עם פשטידה של כאילו לאחר סליחה פשטידה של בשר שבזה התשובות מימוניות אומרים שזה מותר שזה בסדר הפלדין מותר כן פשטידה ופלדין מתחת למרות שזה מותר שואל הרמה למה שמעת לא חושש ל... לזה. מי זה הגעות ממוניות? זה תשובות ממוניות, כן. זה בעצם שאלה של הדרכי משה בסימן קופחת. אומר הדרכי משה בסימן קופחת, ומפה אחר כך מגיע הדין שמופיע ברמה בסימן קופחת. אומר הדרכי משה שיש לחלק בין פשטידה ופלדין, שזה דברים יבשים, לבין הדין של כיסוי גדרה או של המחבת של החלב שזה דבר שהוא לך איך כיסוי גדרה הוא לך? מה? מה פשוט? יש פה זה לך כי בגדרה אתה לא מבשל ביבש בגדרה אתה מבשל עם מים אז זה לך עכשיו מתוך זה כמובן הוא פוסק בסימן קופחת שמה שהפלדין והפשידה זה מותר אלא אם כן אלא אם כן אתה רואה זה כלומר, הנחת היסוד הוא מה? של יבש אין זהה. שזה יבש, אין זהה. זה מאכלים יבשים, אין זהה. אם אתה רואה זהה, אז יש זהה. לכן פה במחבת הוא צריך לאסור. אבל פה במחבת אנחנו מניחים שמה? שיש זה. לכן זה אסר את זה. מה? ולכן אצלנו זה כך. עכשיו, כל זה, זה הדרכי משה. בסדר? וגם בתורת חטאת, בסימן למדי סעיף ו', הוא כתב את אותו דבר. שיש לחלק בין דבר שהוא יבש, לבין דבר שהוא לך. עכשיו בספר משכנות יעקב, לא, זה לא משכנות יעקב, מדחת יעקב, סליחה, כן, על התורת חטאת, אומר לכאורה, דיברה דרכי משה, נסתרים מדין אחר, שמופיע באורח חיים בסימן דף נ"ה, וזה הדין שחברה ששמו עליה זה כיסוי, שאנחנו מצליחים את הכיסוי, ליבון. ולכאורה למה צריך ליבון? הרי החררה זה דבר יבש ואנחנו אומרים שדבר יבש לא מעלה מי אמר שחררה זה דבר יבש? לא מעלה זה, החררה זה גם יבשה כן, אבל זה היה בצעות כאן עדיין, גם ביניכם רואים שזה מעלה אני אגיד לך עוד מעט מה שזה נכון כל דבר מעלה, אבל עוד מעט לא, זה המים אז זה, עמיתחת יעקב אמר שלושה תירוצים שנייה, עכשיו זה מגיע אז שלושה תירוצים נאמרו במשחק. רגע, איפה זה כתוב? באיזה סימן? תפנו נאלף. תפנו נאלף. זה למדנו, תפסח. תירוץ ראשון אומר מנחת יעקב, שם החשש הוא של נגיעה. מצד זה באמת לנו לחשוש, צריכים לחשוש לנגיעה. תירוץ שני, אומר שם זה קורה כל השנה. זה לא מעשה חד פעמי, אם זה קורה כל הזמן, אתה כן צריך לחוש ל... שפעם אחת הייתה זה היה מהיבש זה היה אפילו מהיבש תירוץ שלישי תירוץ שלישי האמת היא שגם ביבש יש קצת זה אבל זה לא נחשב בחמץ אפילו משהו חמור רוצה להגיד לכם לעניות דעתי שהתירוץ השלישי הזה הוא מאוד יסודי כי האמת היא שכל דבר מעלה זיעה כל דבר שאתה מחמם אותו הוא יש לו עיבוד נוזלים כל דבר, תשים לחם, תשים כל דבר בעולם הוא בעצם, כל עוד שהוא לא נשרף
הוא מעלה, הוא מוציא מים. בעצם תהליך השריפה זה בעצם אומר שאין לו כבר עוד מים לפלוט. זה בדיוק התהליך. אז מה זה חשוב לנו כאילו להגיד שהם שמו לנו נקודה את אמרו, זה לא חוששים לכזה קצת. נכון, אז הנה הכי נהיה, זה לא מעניין. עד כאן דברי הרמה, אם כן, מיכת יעקב הרמה, אם כן, בסופו של דבר אנחנו רואים שיש חילוק מאוד יסודי בין מה? בין דברים יבשים לדברים לחים. עכשיו, שימו לב, החלוקה הזאת של הרמה היא חלוקה מציאותית. היא לא חלוקה הלכתית. דהיינו, אנחנו נראה שיש מי שרצה לחלק ולא אמר, תשמע, זיעת משקים כמשקים, אבל זיעת אוכלים אינה נחשבת לזיעה, למשקה. כמו אוכל, לא. אבל, כן, נחשבת כמו, אבל זה לא, כלומר, זה חלוקה דינית, כן, הלכתית. החלוקה של הרמ"א זה לא חלוקה הלכתית, זה חלוקה מציאותית. הוא אומר, דברים יבשים, אין להם מים לעלות. דברים לחים, יש להם דברים לעלות. למשל, איזה נפקא מינה נגיד לכם? למשל, נגיד עוף. כן? לא, נגיד, אולי משהו אחר קצת. משהו... חלות, מה? מה? חלות. חלות, נגיד. חלות, אני יכול להגיד שתשמע, הדבר הזה הוא... אוכל. הוא יבש. אוכל. הוא... אז אני יכול להגיד שהוא לח והוא מעלה קצת רתיחה. כן? קצת זהה. אני יכול להגיד שמה? מצד שני יכול להגיד שזה אוכל ולכן הזיעה שלו היא לא זיעה. טוב, פה במקרה הזה אני מניח שכולם יסכימו, אבל באופן עקרוני צריך לשים לב, זה לא, החלוקה של הרמ"א לא חלוקה דינית, היא חלוקה מציאותית. עד כאן לגבי איזה מאכלים יש לחוש. כלומר הרמ"א אומר לנו באופן כללי, דע לך, מאכלים יבשים חוששים בהם פחות לזיעה. עכשיו. הרב, לא יודעת איך הוא רואה את התוכנית השלישית בדבר הזה, הוא אומר באופן כללי, הוא אומר, האמת שתמיד יש זיעה, גם ביבש יש קצת זיעה, ולכן בפסח אוסרים. אבל בדברים לחים הוא אומר שיש מלא זיעה כל הזמן? כן, בדברים לחים אפשר בזה. כל זה בעצם זה אחרי התירוץ של הרמ"א לחלק בין יבש לבין לח. רק שיקשו, אבל גם ביבש מצינו זיעה. וזה השמונת ירושים של המלכת יעקב. טוב. עכשיו אנחנו צריכים לדון בשאלה חדשה ומאוד מאוד יסודית, הלכה למעשה. האם יש זיעה בתנור? עד כאן ראינו מושג של זיעה, באיזה מקרה? יש לנו בעצם מחבת מתחת לקירה, לסיר, ואנחנו אומרים, במצב הזה יש זיעה, והזיעה היא אוסרת, כל זה על פי תשובת הראש. תשובת הראש. כל זה על פי תשובת הראש. יש פה שאלה גדולה וענקית. למדנו בגמרא ב... איזה גמרא? פסחים ע"ו, עמוד ב', שאם צולים בשר נבלה ובשר כשרה ביחד, אז נחלקו רב אל לוי, אם זה מותר לכתחילה או... בדיעבד, לא משנה עכשיו, ראינו כל הדיון ברכה. ודבר אחד לא דנו בו. מה לא דנו? זהה. מה עם זהה? למה לא דנו שמה בזהה? זאת שאלה עצומה. עצומה, כן? שאלה עצומה. למה הגמרא, הרי אם דין זהה הוא דין כל כך פשוט, למה הגמרא לא דנה מזהה? רצינו בזה שלושה תירוצים מרכזיים. התירוץ הראשון, שו"ת טוב טעם ודעת, רבי שלמה קלוגר, וכן כתב הפרי מגדים, בכללי הנהגות אסור בהיתר, שניהם כותבים שצריך לחלק בין דבר לך בין, סליחה, בין אוכלים לבין משקים. אומר, מה שאמר הראש, מדובר במחבת של חלב, זה משקה. לזיעת משקים זה נחשב כ... מה המשקה עצמו? כמשקה עצמו. אבל בפסחים, על מה מדובר? בבשר. בשר זה אוכל. זיע של אוכל זה לא עושה. זה לא נחשב כגוף הדבר עצמו.
ככה הם כותבים. וככה הם ישבו את הסתירה. את הסתירה. אז רגע, למה הגמרא לא דנה בזה? כי זה אוכל. כי זה אוכל. זה אפס. זה אוכל, אין זה. עכשיו, שימו לב, זה חלוקה לא מציאותית, זה חלוקה דינית. מה אני רואה, אני רואה, אבל להלכה זה השם. זה לא זה. לכן זה מה שאמרתי, לכן הקדמתי לומר לפני כן. זה לא החלוקה של הרמ"א, כן? זה חלוקה פה... הלכתית. הלכתית. אז גם פלדים... אומרים, מה שמצינו זה הכל על פי המעשת משה, הכל על פי המעשת משה, שהמעשת משה כתב, כל מה שמצינו שזהה כגוף הדבר, זה רק במשקים. כל הדוגמאות שבגמרא, שבזה, במשנה, ברמב"ם, הכל זה זהה של משקים. אז רגע, אז אפילו יש בפלדים זהה, אני רואה זהה מותר. פלדים. כן. מצווה. זה דבר לא טובה. טוב. זה הסברו של שוט טוב טעם. רבי שלמה קלוגר והפלמגדים בעלי... הפלמגד. יפה. עכשיו. שיטה שנייה. שוט אבן יקרה. הוא כתב... איפה כתוב כל הדברים האלה? אז איפה כתוב הדברים האלה? עוד מעט נראה את הפוסקים האחרונים. אני אביא לך רשימה גדולה. אתה תראה ש... וזה המקום שלהם? זה פה הדברים האלה? אני... בדקתי פעם שוט אבן יקרה בזה, אני לא זוכר עכשיו. המקום של הדיונים האלה זה בסעיף שלנו או שיש איזה מקומות אחרים בשולחן ערוך? בעיקרון, רק שאנחנו לא נגיע אליהם. זה לא מופיע על השולחן ערוך, כל הדיונים האלה. אין דיונים כאלה. כל הדיונים האלה לא מופיעים. שאלות. עוד הרבנים שאלו אותם שאלה. כן, לא, אני יודע שאתם דיברתי. האמת היא, כשלבדנו סימן קופרית, אני התעורכתי לשאלה הזאת בצורה מאוד מאוד חזקה, ואז חיפשתי הרבה מאוד. היה לנו שיעור, מה עבוד שלו? אז הרב עבוד שלו העביר שיעור, אבל אנחנו לא דיברנו, אמרנו שנגיע לסימן צדיק ב', נדבר. אז עכשיו, אמרנו עכשיו, זה מה שאנחנו מקיימים את ההבטחה. אז אמרנו... שוט אבן יקרה. שוט אבן, אמרנו קודם כל פרי מגדים ו... תודה. אבן יקרה. אבן יקרה עומד... איזה הרבה אבן יקרה? שאלו לפני, אני לא זוכר. אוי, זה בסדר. אחד הצדיקים זה היה. כן, ברוך, זה היה לו שוט. מה? שוט חשוב. נו! איפה היינו? אבן יקרה. טוב, אבן יקרה. אבן יקרה אומר שבתנור אין לחוש לזהה. בכלל. למה? אומר, יש הבדל גדול מאוד. התנור הוא רותח. למה הוא רותח? יש פה אש בפנים. בתוך התנור יש אש. אז גם כשעולה זהה, מה קורה לזהה הזאת? היא נשרפת. זה לא דומה בכלל לסיפור של הפדרה והמחלת. שם הזיעה עולה, ככה, בניהותה, אף אחד לא מפריע. אתה המחבת גם בתוך האש, לא? זה שאלה. לא, עוד מעט נזכיר את דבר הראש בדבר הזה. אבל אומר המחבת... נגיד לכם את מסקנת הראש, לפני שניכנס לדיון של הראש. המחבת פה מפרידה בין האש לבין הסיר. לכן הסיר לא במגע ישירות עם האש. בסדר? המחבת היא לא בתוך האש? המחבת היא בתוך האש, לכן היא חוצצת בין האש לבין הקדמה. גם העדים הולכים ככה בלי אש. לכן העדים עולים, ושם איפה שהם עולים, אין שם אש. ועוד שבתנור מה קורה? כל הצפנות חמות, הכל רותח, הכל חם, מהרגע שעולים עדים, מה קורה להם? מה קורה? מה זה הרעש הזה? התנור של היום הוא מדבר. כן, עוד מעט נראה. אבל זה... הוא תרס את הגמרא בפסחים, זה הדיון. לא עושה פסחים. פשוט, פשוט. בפנים, בתוך הדברים, בפנים. זה הדיון. למה בתנורים? בגמרא לא מצינו דין של... זה. רגע, איך נראה התנור של הזה? שונה מכירה? מה? בתנור יש לך מצב כזה. קונוס. קונוס. למטה יש אש, כן? ובפנים מכניסים כל מיני דברים. מכניסים למשל בשר נבלה ובשר כשרה. סוגרים את הפתח, באים אחרי חצי שעה, פותחים את הפתח ומוצאים את שניהם. יש שם אש. בסדר, אבל מה יש בפנים? אש. אש. אז מה רגע שעולה זה, מה קורה לאש? אז תורם את הכל. זה שיטת ה... אבן יקרה. שיטה שלישית, פשוט הפח החדשות. רגע, אז אין אש למעלה. מה? הכל רותח. יש אש באמצע. גם במחוות הכל רותח. מה? יש אש באמצע. אין משהו שמפריע לאש להתפשט. אמרנו שהאש היא מתחת לתנור, לא? האש היא באמצע. היא למטה. בוערת, ועל זה יש לך חילה, היא לא מכוסה. לא, אין פה שום דבר שמפריע. יש סיפונים. האש, שתי סיפונים. האש חיה בכל המקום. לא מכוסה, היא לא מכוסה. כן, יש שום דבר לא מכסה את האש. יש מגולה. מי זה עכשיו? השופח?
שוד הבח. הבח, שאנחנו מכירים? הבח, הבח, כן, שאנחנו מכירים. רבי יוסי סירקיס, כן, אז עכשיו, הוא כותב שצריך לחלק. בסיפור של הראש יש לך מחווה מתחת לגדרה. לכן מה עולה? העדים עולים ובום, נבלעים בתוך הגדרה. אבל בשני, בפסחים המדובר, אחד פה ואחד פה. מה קורה? הכל עולה, ומה? וזהו, הכל עולה. כלומר, מה הוא תופס בעצם? שזה לא הולך לצדדים, כן? זה עולה. הוא יתיר את המחוות, השבח? הוא יתיר את המחוות, הוא מדבר על גמר הפסחים. הוא אומר, המחוות זה לא קשור, המחוות זה אחד על השני. המחוות עצמה הוא יתיר? התבשיל ייאסר, כי אמרנו שזה עולה. אבל לפי מה שהוא אומר, זה לא יורד חזרה. נכון, הנה חינמי, ודאי שלפי הבא זה לא יורד בחזרה. הרב, אז אם יהיה אחד על השני, אין חינמי, גם בתנור ייאסר. עכשיו שימו לב, יפה, עכשיו אני רוצה... אולי יש תנור פתוח למעלה ולכן זה לא יורד, כי התנורים היו פתוחים למעלה. לא, זה לא עכשיו. אז שוב, אפשר אולי כבר אומר. הוא אומר, זה עולה, וזה לא מתפשט על הצדדים. שזה עולה זה בעייתי, שזה... לכן, אם אחד מעל השני, אז זה עולה, אז זה נקרא בו. אבל פה, בגמר בפסחים המדובש, הבשר נבלה, בשר הקשרה, שניהם עולים, ומה? וזהו. הוא אומר, זה רק עולה. זה לא עולה הכל. עכשיו, כמובן יש נפקא מינה גדולה מאוד בין הבח לבין ה... שנייה, לפי הבח. לבין עיקרה. אחד מעל השני, לפי הבח. העליון נאסר והתחתון מה איתו לא נאסר, או שזה רק עולה אותם? אני רוצה שאולי מאוד כן שאולי אותם. אז בפשוטו, רק העליון נאסר. עכשיו, מה נפקא מינה ביניהם? יש נפקא מינה מאוד מעניינת ביניהם. לא ראיתי שדנו בזה, אבל לעניות דעתי יש פה נפקא מינה מאוד מעניינת. לפי האבן עיקרה, אם אני שואל מה קורה בדופן העליון, מה קורה? נשרף הכל. נשרף הכל, דיינו הדופן העליון בלה, בשר או לא? לא נשרף. פשוט לא, אז לפי זה נשרף, לא בלה כלום. לפי הבח מה קורה? זה בלה, אלא מה? לא יורד. אבל לא יורד. דיינו, שניים מסכימים שבגלל שזה חם למעלה, אז מה קורה? נכנס. אז זה לא מתבצע, לא, אין שם היווצרות של טיפות. אתם זוכרים, דיברנו לפני כן, איך זה יורד, אם יש? משהו כאן למעלה. אם יש טיפות. אבל פה מדובר שמה, ופה זה דרך אגב תשובה לשאלה שלך. אתה אמרת, זה לא יורד, נכון. זה לא אומר שבגדרה, שבמחבת וזה, זה לא ירד. פה מדובר בתנור, זה גם... חם למעלה. חם. אז מה קורה? זה עולה. אז לפי הבח זה עולה. זה יכול להיבלע בגלל שזה חם? כן. זה יכול להיבלע, אבל מה? זה לא יורד. לפי האבן יקרה, זה עולה, ומה? לא הגיע. ולא קורה כלום, זה נשרף. עכשיו, מה נפקא מינה בזה? להתיר את התנור. מה? להתיר את התנור. לא, מה זה להתיר את התנור? אתה לא אוכל את התנור. אתה לא אוכל את התנור. אחרי זה אתה מה שעושה עם עוד דברים. נו, אז מה? זה משנה, אבל גם יעלה חזרה, ונגמר. אם מקתחילה מותר. לא, הנפקא מינה זה אם משהו נוגע בדופן התנור. אם מאכל נוגע בדופן התנור, אז לפי האבן יקרה, מה קורה? אין בעיה. אין בעיה. לפי הבח, מה קורה? דופן אסור. דופן אסור. עוד דבר, אם זה בשר, אחרי זה אסור לך להפות חלב. לא. כי אז אתה תגיע לבישול בשר וחלב. איפה? יש לך עכשיו בשר שבלוע בתוך התקרה. אה, נבלע. עושה חלב עכשיו, ומשל בשר וחלב. מעניין. הוא לא דן בזה. אבל אף פעם זה לא יצא. איך זה יצא? הוא לא רוצה שזה יצא. אסור לך לשם. זה נבלע. שנייה, אבל אם הגיע בשר ונמלא, אחרי זה חייב נמלא. כן, אבל זה לא דרך בישול. אין שום בישול בלבנוע. שנייה, עכשיו כל הדיונים האלה, אז אני לא מבין בכלל איך דנו בסעיף ח' בכלל, כשאני מכסה גדרה עם כיסוי ובעבורות עולות, ונופל לי זה, אז אני אומר, עולה, יורד, מי יורד, מי עולה, זה הכל זה עכשיו, לא? אבל כמו שאמרנו, שם יש טיפות, מבצעות טיפות, זה לא כמו תנור. יש הבדל גדול, בתנור מה קורה? בתנור יש חום מכל הצדדים, הכל רותח. ולכן, מהרגע שעולה משהו, מה קורה לו? לפי האבן יקרה זה נשרף. לפי הבח זה לא נשרף, אבל מה זה קורה לו? זה מתייבש. אבל אם אני רואה טיפות. אתה רואה טיפות. אם אתה רואה טיפות עולות ויורדות, אז אין בעיה. אבל זה לא קורה פשוט. איפה? בתנור? כן. הרב, בתנור רק הדופן העליון נאסר אותו, שאני אומר גם הצדדים נאסרות. כי הרי ההבן של התנור הזהה, היא בסופו של דבר מתפשטת והכל. אם אנחנו מסתכלים. זה לא עובד ככה, אם אתה מסתכל זה עולה פשוט. אז זה רק למעלה. זה עולה. גם לפי אבן יקרה יהיה מותר לשים בשר. אתם יכולים להסתכל כל יום, תנשלו דברים, תמצאו איפה, איך ה... לא, אבל הרב, האמת זה גם בדפנות. מה? גם בדפנות מצטבר. לא, אם יש רוח או דברים כאלה, זה יכול להזיז קצת, אבל באופן בסיסי זה עולה. זה לא יורד. אבל
יורד לא, אבל זה עולה גם בצדדים, אז גם הצפנות... זה עולה ככה, אתה יודע, כמו קונוס. יפה, אז גם הצפנות... זה מגיע גם לצפנות. לא, בסדר, זה לא משנה לנו עכשיו. זה לא משנה, כי זה גם עולה, אבל הכוונה היא שזה עולה, וזה לא. מה החשש שלי? שזה אחר כך? תראה ככה, זהו. אבל גם לפי אבן יקרה, אסור לשים בשר אחד מעל השני, כי הוא לא אומר אותה זה נשרף. עד שתמגיע תקרה זה נשרף, אבל גם מעל השני אל תשים אותה. יכול להיות. יכול, הוא לא דן בזה. בסדר? אבל ארוך השולחן הוא גם ימוד. יש כמה שהלכו עם הרבה, אני הולך עם עם המקור. עם הראשון. עד כאן בדברי אז למה אין זהה ב... בצרכים ועין רב, שמה. בדיוק. כולם עושים חילוק בין לך ליבש. מה? כולם בעצם עושים חילוק בין לך ליבש. שאלה איפה אתה לוקח את החילוק? לא, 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 לא. שלום, איתנו. רק אתה מדבר אתכם. על מה אתה מדבר על לך ויבש? חילוק באופן כללי, מבחינת זהה. האם שיש פחות זהה ביבש מאשר בלך? מבחינת איסור, שביבש הזהה לא נחשבת דבר שאוסר, ובלך כן. זה בדיוק. לא, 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 צריך לעשות הבחנה. זה שיש פחות זהה במציאות ביבש מאשר בלך, זה דברי הרמ"א. הלכתית. לא. הלכתית, זה רק הפרי מגדים וזה. הבח והאבן יקרה, הם לא חושבים ככה. הרי למה הם לא חילקו בין, נגיד, טוב, עכשיו הפסחים זה בשר, פה זה חלב. הם לא חלקים ככה, הם לא חושבים שיש הבדל בין זהה של דבר לך או זהה של דבר יבש. מהרגע שיש זהה... גם הרמ"א לא כתב ככה. מהרגע שיש זהה, יש זהה. וכמו שאמרנו, כן, גם הרמ"א כן חילק בין יבש ללך. זו שאלה מציאותית. לא, הוא לא אומר, הוא אומר שביבש אין זהה. זה לא, הוא לא אומר שביבש יש זהה, אבל אין דינה כזהה. הוא אומר, אין זהה. זה לא רמ"א, זה הלכת יעקב, שתרצה. לא, אבל זה גם הרמ"א, הוא אחד, החילוק שלו הוא חילוק מציאותי, מה שדברנו. זה לא חילוק דיני, זה לא שאתה רואה את הזהה, אל תקרא לזה זהה, אלא לא זהה. כן? עד איפה אתה לוקח את החילוק הזה? בסדר. לא, לכן, זה חשוב להבחין את הזמן. טוב, מה הדין בשימוש תנורי זמננו? שימוש תנורי זמננו. אז הכל כמובן יהיה תלוי בשיטות הקודמות ושכלול כל הנתונים שאמרנו לפני. זה, התאור שלנו זה נקרא רציני, זה חזק. עכשיו, רגע, שנייה, בואי. תן לנו להציג את הדבר. אנחנו צריכים גם למהר. טוב, אז להשתמש ביחד, לכאורה, בשר וחלב, לכתחילה, באופן כללי, יש לנו בעיה. שהרי בלב אחי יש לנו בעיה של רחץ. בסדר? אבל אנחנו נדון בזה אחר זה, גם נדון אחר כך ביחד. אבל קודם כל בזה אחר זה. נדון בזה אחר זה. אז בשו"ת איגרות משה, הוא תפס שעיקר החילוק שיש בין תנור למחבת, זה לא חילוק בין תנור למחבת, אלא זה חילוק בין... זיעת אוכלים לזיעת משקים. כמו מי? כמו הפרי מגדים והטובטם ודעת. לפי זה יוצא שבתנור, אם אתה משתמש בדברים שהם יבשים, אז מותר לעשות זה אחר זה. אבל אם זה דברים נחים, אסור זה אחר זה. איך גם הוא פסק? כמה צריך לחכות וזה? כן, אתה מחסק. אתה מציע לך לבד איזה זמן? איזה משהו? ככה, הוא לא דן עכשיו מה האופציות האחרות. ככה זה המסקנה שלו. אחד אחרי השני? זה השוט. הדברים יבשים מותר. מה? דברים יבשים מותר. יבש אחרי יבש. יבשים, יבש, יבש, יבש מותר. כן. לא דין המיקרוגל, לא? המיקרוגל זה עוד סיפור. עד כאן דברי האיגרות. משה, יש עוד הרבה דברים שהוא דן בזה. אני רק אומר, אני רוצה לסדר לכם את הדברים הגולים. מה? שני מגולים. שני מגולים, כן? עם אחד מכוסה אין בעיה. זה... האגרות משה. יבי אומר. לא יודע אחד מכוסה, אין אחד מכוסה, זה לא משנה אפילו מהלכים פה, מעניינים. לא, כי מהרגע שאחד מכוסה, אז... או שהוא לא בולע או שהוא לא פולט. זה אחד אחר שאומרים עכשיו. כן. ביחד לא, עם... לא, אבל זה ש... למה? מה, עם שני מכוסים? לא, עם שני מכוסים ביחד, כן. אחד מכוסה. בסדר. אחד, הוא לא דן בזה, הוא לא מעלה זה על הדעת. נכון, אנחנו שואלים לדעת. כן, הבנתי. הוא לא דן בזה. אז אתם חוששים שזה לא עושה לכם. טוב, זה שוט... אתה לא יודעת עכשיו מה זה. לא, זה חושב. אחר כך יביא עומר, שוט יביא עומר, חלק ה'. זה חילקנו פה בסדר. אז הוא קודם כל ציין לכל השלושת
הדעות שאמרנו לפניכם. דהיינו, הבח, האבן יקרה, וה... פרימגן. לדינה, הוא לא הכריע ביניהם. לא הכריע בין הדעות. לדינה הוא פוסק שצריך להשיג את התנור, שאפשר לעשות זה אחר זה, אבל בשני תנאים. קודם כל לחכות מעת לעת, ודבר שני, להשיג את התנור חצי שעה. רוח הזה אחר זה. זה מה? ניקוי, לא? וצריך ניקוי. כן, ניקוי, זה... נו. ניקוי, השגה ומעת לעת. עת לעת והשגה. אז רגע, לחכות מעת לעת. כן. מה עוד? להשיג. לנקות ולהשיג. להשיג חצי שעה? כן. הכי גבוה. חום הכי גבוה. ואם אחד מכוסה? לא משנה. הוא עושה, אם אחד מכוסה אין בעיה. אבל קודם, הוא... אני הולך פה, הלכתי בעצם מהמחמיר למקרה. מה, באמת, אם אחד מכוסה אין בעיה? אם אחד מכוסה, מה... כאילו, אם עכשיו עשיתי עוגת גבינה, אחרי שעתיים אני שם סיר של בשר בתנור, אין בעיה. כן, אבל אחר כך תיזהר לשים לך את עוגת גבינה, כי אם יש סיעה, יש לך בעיה. כמובן, בעצם מה הוא חושש? למה, אחרי סיר, אין בעיה. אם כל הזמן החלב יהיה מכוסה והבשר יהיה מגולה, אין בעיה. אני לא יכול לעשות את זה. אחד, כן. זה לכתחילה לכל הדעות? לא. מה קורה שיש מי שאומר שעשו? הרב עובדיה. טוב, עכשיו. לא יודע, חכו, אני זה, אני אגיד לכם את זה. עוד מעט. בשוט. בשוט, זה עד כאן דברי ה... עכשיו, למה בעצם הוא מחמיר? הרי הוא הביא את כל הדעות. אז בעצם הוא חושש ששני דברים. הוא אומר, קודם כל, אולי התנורים שלנו הם לא... הם לא חמים מספיק, וגם אנחנו רואים שיש פה הבל וזהה, אז צריכים לחוש. מה זה רואים בזה? מה? מה רואים בעיניים, אתה רואה שיש עדים. אז אסור, אז מה זה? לא צריך אפילו לחוש, זה אסור. אנחנו אומר, אמרו לי שיש עדים, רואים שיש עדים, לכן הוא אומר. עכשיו, זה היה ביה... עומר. טוב. שוט תפילה למשה. מי זה איש האלוקים? זה הרב משה הלוי. זה צד. תפילה למשה? תפילה למשה חלקה. סימן כ"ג אות ד'. עכשיו, הוא כבר מכריע בין הדעות. לעבדכם הנאמן, אני כיוונתי לדברים כשלמדנו סימן כ"ט, ולכן חיפשתי עד שם הצנועות. זה בזכות יואל מהצנועות, אבל איך ככה מצינו עוד כמה. אז הוא אומר, יש הוכחה מה פסיקת השולחן ערוך בדבר הזה. כשלמדנו סימן קופחת בסעיף ב' בשולחן ערוך, הסעיף השולחן ערוך, אני מזכיר לכם, בסימן קופחת, עושה כל כולו בתנור קטן וסתום. בסעיף ב' הוא כותב שבתנור קטן וסתום, אם יש שתי גדרות, אין בעיה. לומדים את זה בגלל שהגמרא מדברת על פסחים, והגמרא אומרת שאם זה שני פסחים בגדרות, אז זה בעיה בפסחים, אבל זה מצד ה... מצד ה... כשרות. מצד הכשרות אין בעיה. עכשיו, מה מוכח מפה? שתי גדרות, מה הכוונה שתי גדרות? הכוונה שתי גדרות עם? מכוסות. עם רוטב. לא, לא מכוסות. שתי גדרות עם רוטב. אם יש שתי גדרות עם רוטב, מה? מה זה אומר? זה אומר שאתה לא חושש לזהה בתנור. אפילו קטן וסתום. אומר הרב משה הלוי, מכאן מוכח שהתירוץ העיקרי הוא כמו אבן יקרה. הוא מעמיד שמדובר על לח. מה? גדרה זה לח. גדרה תמיד זה לח. גדרה זה לח. מה זה טוב? זה הרב משה הלוי, ולכן הוא אומר, אחרי שיקרה לדינה כאבן יקרה, ובתנור... אין זהה, אני חושב. אין זהה. טוב, עדיין צריך להחליט. ולהצריך, אז הוא אומר, לא צריך לחכות מעת לעת, אבל עדיין הוא מצריך עסק. למה? שמא התנורים שלנו הם לא בדיוק דומים לתנורים של פעם. אומר באופן עקרוני, התנורים שלנו... הם דומים, הרי אמרנו שמה החילוק בין תנור לבין ה... קירה. לבין הקירה. שבתנור יש פה אש, הסיכום מבפנים, יש פה אש בפנים, בעוד שבקירה בעצם יש פה משהו שמפריד בין האש לבין הגדרה. עכשיו, בתנורים שלנו... יש מפריש. אז לכאורה אין אש. זה לא נכון.
ברור שיש אש, שהרי החוטי הדפנות, מה יש בפנים? החוטי חשמל, גוף וחימום, והדבר הזה מעלה לאש רציני מאוד, אז זה לחום רציני מאוד. לכן אומר, יש אש, אלא הוא אומר, לפעמים יש תנורים שאין אש למעלה. אז לא יודעים, אז לא יודעים, אז מחמירים להצריך עסק. אצלנו אפילו בתום של הבית יש ממש מגולה למעלה. כן, נראה לי גם. מגולה למעלה, פעם אחת לא יודעת איך עשית, היה דורם את זה שאתה מסתכל מהגובה הרגיל של האוכל, אז אם אתה תראה את התיר, אז אתה... הגוף חימום הזה, כמו שיש במחם, שיש... יש עוד קצת מגלחות שעושים טק טק ויש כזה רות לאט כזה, הווה ברזל. אתה רוצה לומר שאצלך, אז יש למעלה. יש למעלה, בסדר, אז אתה אומר, אצלך אין חשש, זה ברור שיש למעלה. אז זה לא משנה, אבל... אתה עכשיו בכל אופן, הוא אומר... זה לא משנה, כי לפעמים יש מצב שזה יכול להפעיל רק את הצדדים. אז בכל מקרה... בסדר, חזו! דווקא כזה שלא יזה. טוב. אה, בתנורים של פעם. רגע, אז עד כאן, אכן הרב משה לוי אומר, לא יודעים, לא תמיד ברור מה קורה. תעשה עסק. לכן תעשה עסק. חצי שעה. כל זה הוא אומר, כל זה הוא אומר במה? בברחנים לחים. אבל אם יש שתי פשטידות, אחת בשרית, אחת חלבית, שזה יבש יבש, מה קורה בזה? מותר, זה אחר זה בלי עסק. שיהיה נקי אבל. מה? מה זה שנקי? נו, רק שאתה לא רואה בעצם. אין, לא עולה כלום. לא, שאתה לא רואה בעצם. קודם כל, אם עולה, עולה מעט מאוד, והמעט מאוד הזה מה קורה לו, הוא נשרף. יש ביבש בקדרות, לא? מה? לא, לא, לא. אתה מתאמנית, מה משנה? לא, אה, זה אחר זה רק. מתאמנית זה אחר. כל מה שומתים פה זה אחר זה. רגע, מה שאם זה לך, אז גם מעט לעט וגם חצי שעה? לא, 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 רק עסק. רק עסק חצי שעה? רק עסק חצי שעה. זה דיבר... אבל לפעמים אדם רוצה לתת את התנור על 80 מעלות, לא יודע מה. אז בזה גם אם יש לו חימום, הוא לא ינהל לסוף אותו. אז בזה יש לך חושב... בסדר, אז שוב, כאילו, יש לך... אתה חושש באופן כללי שאולי זה לא היה פה מספיק חלילה, אז תעשה עסק וככה אתה בטוח. זה דיבר... תפילה למשה. טוב. פשוט מענה לשון, חלק ב' אורח חיים סימן למד ה', הרב אברהם חפותא. מהשם מענה לשון. ופשוט ישכיל עבדים. חלק ז' סימן ד', הם אומרים שמותר להכניס זה אחר זה בלא כלום. גם לאחים? לא, גם לאחים. כמו מי הם תופסים? הם דנים אפילו שביחד אפשר. אבל עוד מעט נראה, הם תופסים כמו מי? הם תופסים כמו מי? כמו אבן יקרה. דרך אגב, לא כמו אבן יקרה, גם לפי הבח זה יוצא ככה. כן? הבח דן בזה ליד זה. בזה אחר זה, ברור שאין בעיה. אז הם אומרים, העיקר כמו אבן יקרה והבח, ולכן זה אחר זה, אין מה לחוש. וכך עולה, וכך כותב מפורש הרב קפח, בפירושו על הרמב״ם, הוא אומר, הרמב״ם בכלל לא הזכיר את המושג של זהה. הוא אומר, אז ברור שמותר להכניס זה אחר זה. כן, פשוט יסקיד עבדי, והרב אברהם חפותא, וזה במענה לשון, הם דנים, האם... זה ליד זה בבת אחת אפשר. אנחנו אומרים, טוב, לך תחילה לא, כי אולי זה יזול בזה, אבל בדיעבד זה גם בסדר. בסדר? זה מה שיש להעיר פה על התנור. כמובן, יש המון פוסקים שאומרים, מה זאת אומרת, יש שני תנורים נפרדים. טוב, כן, יש... יש... לפי אביה אומר, מה שהוא אמר, שאמרנו לנקות ולעשה איזה... אני רק רוצה להעיר, כמו שאמרתי עכשיו, אני רוצה להסביר לכם מה שזה... אני רוצה להסביר לכם מה שאמרתי אופק לב. יש הרבה פוסקים שיגידו לך, וגם כל הפוסקים האלה. האמת לא כולם פה, אבל יכולים להגיד לך, תשמע, מעיקר הדין, מעיקר הדין, האמת היא שאפשר... זה ליד זה ביחד. זה אחר זה, ברור, זה אחר זה אחרי הישג, ברור, זה אחר זה אחרי הישג, ברור. אבל מה אכפת לך? תקנה שניים. עכשיו כמובן, כמובן, כן, זה, שוב, אנחנו יודעים שעם ישראל קדושים, ומה שנקרא בשר וחלב, לא בדיני אין שם מיני, אז יש לך את כל הגוון וכל הקשת של מה? עד כמה צריך לך. אבל זה במציאות שם שם. אבל מה שאנחנו, לפי מה ש... ברור שלפי פסיקת מרן, אז לכאורה התפילה למשה, זה כבר חומרה יפה. להסיק. להסיק. אתה מסיק,
כלומר, גם אם היה משהו וזה ו... הסקת, עשית, הרי זה בשר וחלב, זה היתר הבלה, באופן עקרוני, אז מספיק ליבון, מספיק ליבון קל, בהיתר הבלה, אז עשית העסק של חצי שעה, גם אם נבלע משהו, גם אם היו טיפות, הכל עכשיו נשרף. ואז אתה כבר מכוסה. החצי שעה זה מה שזה הגיע לחום הכי גבוה? כן, הכוונה, זה אפילו לא, זה כדי להיות בטוח שכאילו... שזה נשרף. אבל מה נשרף? העסק שורף את מה שבלוע? מה? את מה שב... זה ליבון. הוא שורף את מה שבלוע. זה ליבון? כן, זה ליבון קל. אבל שאני אומר עכשיו חצי שעה, אני עכשיו, אם נגיד לוקח, נתנו 5 דקות להגיע לחום של 250 מעלות. אז אני צריך חצי שעה, מאחרי 5 דקות או זה כולל? לא, זה לא, זה... כולל. האמת היא שמצפיק דקה. שיהיה על החום הכי גבוה. על החום הכי גבוה. אומרים חצי שעה... עכשיו אתה להביאו בתוך התנור גם חצי שעה. נכון, זה אתה לא צריך. הרי מה אתה עושה? אתה עושה הגלה, אתה עושה חצי שעה, אתה עושה לימוד חצי שעה, מה פתאום? אלא מה? אתה צריך שיהיה החום הכי גבוה. אז אתה מחכה חצי שעה, אני בטוח שזה... זה שיעור של הכתוב הפוסקים, הרבה פעמים פה השיעורים הם מה? לצאת מכל מיני שאלות. בדיוק, לצאת מכל מיני שאלות, לבנוע את הבעיות. מה הסיבה להכניע, אני לא מבין. אתה יכול להגיד, אולי ישכחו להסיק, אולי לא ישימו לב, שוב, לעניות דעתי להלכה, לקנות שתי תנורים. לעניות דעתי להלכה, לא צריך להחמיר יותר, כאילו אין כל כך סיבה להחמיר יותר מאשר לעשות עסק בין זה לזה. פחות מזה, פחות מזה, מעיקר הדין, זה גם בסדר. מה אם יש בהם? אלא מה? אבל מצריכים את תנורים עיקריים, לא כמו שאתה בבית קונה, מוסיף עוד 1,000 שקל קונה טוב. יש מקומות, מצריכים כאילו שתי תנורים, חובה כאילו לקנות ככה. איפה, מוסד? כן, כל מיני מוסדות. אה, מוסד זה... סיפור אחר, ברור שאנחנו... כל הדברים האלה... כל הדברים האלה זה כמובן במקרה שיש לך שליטה על מה שקורה ואתה יודע מה שקורה וזה מרגע שאתה מדבר עם מוסד, לך תדע להכניסו בפנים, אולי נעזר... כל מה שאנחנו מדברים פה כמובן זה במקרה שאתה לא רואה שום דבר ואין, כן? אם עשית עוף ופתאום גלש העוף, יש פה כל מיני ככה, אתה רואה כל התנור מוכתם מכל מיני גושי שומן אתה לא יכול להגיד, תשמע, אין זיה, אז אין זיה, בסדר, יש פה עוף, יש פה ממשות. אז כמובן, הכל כמובן, בהנחה שהדברים הם נקיים. הרב, אני יודע ש... ככה אני יודע, שלא ראיתי את זה אף פעם כתוב, אבל שאומרים הרבה פוסקים אחרונים שעל ידי העסק לא יוצא הבלוע, שקשה מאוד מאוד להכשיר את התנורים שלנו. יפה, אז זה הפוסקים ש... זה איסור הבלוע. זה הסיבה שלנו. זה דיון לגבי... גם תסיק לא יצא. זה לא כל כך פשוט. זה לא כל כך פשוט, לכאורה פה אנחנו מדברים פה על זה, מה שנקרא זה היתר הבלה, וזה... אז זה לא דווקא היתר, כי אם זה פעם בלה בשר, פעם בלה חלב, זה כבר לא היתר. זה היתר הבלה, כל פעם הוא בלה או בשר או חלב, אלא אם כן אתה בישלת שניהם בבת אחת. לא בבת אחת. לא, זה אחר זה, בלי עסק. לא, זה אם עשית עסק, אין בעיה, עשית ליבון. השאלה מה העסק אבל הוציא הכל. למה שלא? זה ליבון קל. כי הם טוענים שהעסק לא מוציא את הדברים. אפשר לטעון, אבל השאלה למה? זה ליבוד קל, לבמה זה יותר קל, לבמה זה גל, אבל ליבוד קל. אז עכשיו אני אגיד לך, יש מנחת יצחק. המנחת יצחק אומר, אולי בלי על ידי זהה... מה? יצחק גלס. אולי על ידי זהה נבלה יותר מאשר מה שעושה הליבוד. אז מה הוא מצריך? הוא מצריך לעשות הרשב על ידי זהה. דהיינו, תכניס. מים. מים, תפעיל חצי שעה, זה מכשיר על ידי זהה. אבל יש מי שאומר, אני יודע שאני חוזר לך. שאי אפשר להכשיר תנורים. אני רוצה להגיד לך, אתה יכול למצוא בהמון המון, בהמון המון. אני רוצה להבין מה המקור, כן. אז זה מצד... אבל אני לא מבין בכלל חומרה. אבל אי אפשר להכשיר תנור. אני לא מבין בכלל עכשיו להגיד שאי אפשר להכשיר תנורים. אנחנו אומרים שאני לא אוכל. עכשיו זה צריך לדעת... מה עם חמץ גם? או, חמץ זה כבר סיפור אחר. אם אתה אומר שחמץ... איסור הבלה. זה איסור הבלה. באמת זה לא יעזור לך. ליבון חמור. אתה צריך ליבון חמור. אז לא רק חמץ, גם אם בישלת... בין בשר וחלב זה יותר אבל. לא רק בחמץ, גם אם בישלת חזיר. אז זה לא גרע מסיר מתחת לסיר מכוסה שראינו פה ברמה שזה בסדר. בדיוק.
טוב, סעיף טץ. מי שמשתמש בשר חלק, בשר לא חלק, משתמש בתנור, זה מי שזה אומר שזה טרף. לפי אגרות משה שמחלק בין לח ליבש. עכשיו יש משהו מציאותי, סתם למשל עוף, הרבה פעמים עושה, זה דבר יבש, אבל יש השומן שלו קצת נהיה... נכון, אז אמרתי לכם, האמת היא... זה הלך או יבש? כל יבש הוא גם קצת לח. לא כל דבר, יש משקידה, זה לא... כן, זה מחוסה. הוא גם מנה, זה לא... או, יש איזה שינוי, מה זה נקרא? בסדר, אחי נמי, יבש זה עוזר לך קצת. נכון, אני לא יודע. מה? ביבש יותר קל. להקל. אני אומר, המציאות הזאת, שנתתי, שאוף, שיש קצת שומן שיורד למטה, מה זה נקרא? זה יבש או לח? זה לח, כי מהרגע שיש לך שומן, כאילו זה רוטב, לחול להתעדות. זה נקרא... אנחנו לא מחלקים, לא נתחיל אחד לדעות כמה עוד. טוב, עד כאן סעיף חץ, יש פה לדעות גם בשימוש במיקרוגל, אבל זה תעסקו לבד בבין הזמן. סעיף ת' סעיף ת' נר של חלב שנטף, זה הנושא של סעיף ט', נר של חלב שנטף. אז עכשיו, מקור דברי השולחן ערוך זה בתרומת הדשן, אבל נחלקו הפוסקים בהבנת דברי תרומות הדשן, לכן אני לא מצטט לכם לא את תרומת הדשן, לא את השולחן ערוך, כי נחלקו מהכוונה. אז נגיד עטז, עטז אומר ככה, עטז אומר, נר של חלב צריך להפריד בין שני מצבים. אם החלב נטף, ואני אסביר לעניות דעתי מה כוונתו. זה הנר, רבותיי, תסתכלו. יש לי פה את הנר לפניי. הנר דולק. מצוי מאוד שמה קורה כשדולק, מתחיל פה לזול. נוטף. בסדר? מגיע לי למטה נוטף. זה מצב אחד. מצב שני, הנר נוטף מפה. כן, אתה מחזיק אותו במונח. בסדר, זה שני המציאויות. עכשיו, במקרה שהנר נוטף ככה, מה הדין אומר עטז? מותר, יצא בגרון. מספיק גרדה. ומה הכוונה גרדה בפשוטו? לגרד את השעבה. לגרד את השעבה מהכלי. לגרד את השעבה מהכלי, בפשוטו. עושים כאילו בחרס, זה לא חרס. את השעבה. פשט הדברים זה לגרד את השעבה מהכלי. את החרס, את החלב. לגרד את, בסדר, את החלב. מה? לא, לא מוכר. מה הסיבה? סגר קידוח. ברור. מה קורה רבותיי? שימו לב, פה זה היה חם. קרר, מה? נגע, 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 זה דומה למה, זה מזכיר לכם משהו? רוצה שבת. זה מזכיר לכם, זה מזכיר את המצב של קירה. זה בעצם, ופה נפסק הקילוח, עד שזה נפל, זה כבר כמו כלי. שני. זה כבר כמו כלי שני. הדבר הזה הוא, אז בעצם, מה צריך רק לעשות? להפסיד לחלב, זה הכל. זה כמו, במקום הדחה, אתה לא יכול לעשות הדחה לחלב. כן? אז מה אתה עושה? עושה לו גרדה, זה גם הדחה. זה לא כמובן, הגרדה זה עדיף על מהדחה פה. בסדר, צריך לגרד את זה. תשתוק את זה לעזור. יש לך שעבה על כלי, תשתוק. זה הכל, זה קצת המיצוץ לגרד. זה אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה, כשהחלב נוטף מפה, מה קורה? חלב רותח. אז פה זה חלב רותח. גם אם נפסק הקילוח, זה כמו עירוי מכלי, ראשון נפסק קילוח, שמה הדין? עושה כדי קליפה. וממילא מה צריך? הגרלה. לכלי. מפה גם מוכר שהגרדה שלמעלה לא מדובר על הכשר. כי שימו לב, מה יותר קל? להגרד כלי או לגרד אותו או לקלוף את החלק מהמתכת? להגיל אותו. כן, אז ברור שכתוב שלא צריך אלא גרדה, אז הכוונה היא... כן, לא עליך. מה? במתכת אמור שלא, במתכת אי אפשר. אמור נגיד בכלים של עץ או משהו כזה, אז כן. לא, שוב, אני מסביר שגרדה בפשוטו, הכוונה זה יותר קל מאשר... לא, לא. הרב, במציאות אבל רואים שגם כשזה נוטף ככה, וגם כשזה נוטף ככה, שזה מגיע למטה, זה עדיין חם. זה כלי של... מה? זה גם כלי שני זה חם. כלי נשמה. גם כלי שני הוא חם. עבור, אתה שם, אתה לא מקבל קביעה בכלל. זה ירד אותך ליד ישירות. טוב. עד כאן דברי ה... תז. זה הסדרו של התז, וזה הסדר המקובל על רוב ככל הפוסקים. ההסבר השני, הסברו של השח. השח אומר... שאם החלב נוטף מהנר ככה, אז הדבר הזה נחשב כעירוי מכלי ראשון, והדבר הזה הוא צריך טיפה. טיפה והגעה. הוא מסכים לטס בזה. אבל אם לקחתי חלב והטחתי אותו בסיר, ומהסיר נפל, ונפסק הקילוח, במקרה הזה מה הדין? ירידה.
זה נחשב, כן? זה לא נחשב כעירוב מקרי ראשון. אתה זה הסכים לזה אבל? לא, די שלא. לא הבנתי, מה? הוא אומר, לקחתי סיר, הכתבתי בו חלב, נפל מהחלב החוצה, ונסלק הקילוח, מה הדין? עכשיו? אומר, מספיק גריידה, לא צריך קליפה, לא צריך קליפה. אז עכשיו, אז לכאורה, הדבר הזה, כולם חולקים עליו, מי זה כולם? נגיד לכם מי זה כולם. הפרי מגדים, החוות דעת, הדגים הבבה, כן? הם חולקים עליו, הם אומרים, מה זאת אומרת? הרי אנחנו פוסקים להלכה, שאירוי מקרי ראשון שנמצא כקילוח, מה אנחנו פוסקים? כדי קליפה. שעושה כדי קליפה. ופה אתה רוצה להגיד, שאם נמצא כקילוח, מה הדין? כלום. חוסר פחות מכדי קליפה. זה לא אירוע קרי, שונתי זה לא מחמת האש. אז זה לא מחמת האש. החום של החלב הוא לא מחמת האש, הוא מחמת הקדרה. נכון. ועסקנו באירוע מקרי ראשון, בסימן קופחת, הכוונה דבר שהתבשל בקדרה. כל קרי ראשון מעלה. זה בדיוק הבעיה. זה בדיוק מה שמקשים, אומרים לו, מה זאת אומרת? כל קרי ראשון שאנחנו מדברים עליו, זה לא שזה, נכון? מה רצה לומר השף? פה זה מחמת האש ישירות. ופה זה בתוך הגדרה, הוא הותח מתוך הגדרה. אבל מה שמקשים עליו כולם, מה זאת אומרת? בסימן ק"ב, כשאנחנו מדברים על עירוי מקרי ראשון, על מה מדובר? מדובר בכלי. לכן כולם נשארו בצריך עיון על השח. עד כאן דברי ה... שלישי לה... אבישי. עד כאן דברי ה... זה כלי שני, רק כי זה פוגע ברצפה. עכשיו. כל שזה באוויר. השח יקרה שניים, שלושה דברים. שני מקרים. מתי שם בקרה שני, הוא גם סוף. אפילו יש לך כאילו אח. עכשיו. נקלח יותר על הכלי. יש פה הערה בפתח שמעניינת. האם מותר להדליק סיגריה מנר של חלב? מי שכבר מעשן, מי שלא, אסור. כמובן. אז קודם כל אסור לעשן, זה דבר ראשון. אבל מי שמעשן והדליק מנר של חלב, האם בנוסף על העבירה של העישון הוא עבר על העבירה של אכילת חלב. אז בזה, הפתה שבי... לכאורה למה כן? שיש מי שאמרו שזה נקרא ששאב חלב. מאיפה הם לוקחים את זה? בהלכות חנוכה בשבת, במסכת שבת כתוב שאסור לקחת מנר לנר. כתוב בגלל שזה מכחיש את הנר הראשון. ודייקו מרש"י מה הכוונה מכחיש את הנר הראשון? שכאילו הנר השני שואב משמנו של הנר הראשון. אומרים ככה, אם אתה מדליק סיגריה מנר של חלב, אז בעצם אתה שואב ממה? מהחלב. ואז אם כן, יש בזה? איסור. אומר הפתש, בתיאוריה זה כל זה... נחמד. נכון, אבל חלב, בפשוטו, זה דבר שהוא נותן את החלב של ה... של ה... של ה... סרוח. זהו לא ראו לאכילה, הוא נותן את המדגם ואז בעצם זה טועם לדגם, ואתה לא אוכל אותו, אלא מה אתה עושה? אתה טעימה בלי בליה. מה הדין של טעימה בלשון ונותן את המדגם? זה ראינו בסימן צדיק ח', מזכיר לכם תחילת השעה, סימן צדיק ח', שתדע צמח צדק, שטעימה בלשון בדבר שנותן את המדגם, מה הדין? פוטה. אז הוא אומר, גם לעשן סיגריה שהודלקה מניע של חלב, גם אם תגיד שהסיגריה שעבה מהחלב שבנר, עדיין אין פה עילת טעימה בלשון של צדקה בשגה. ואני יודעתי, בכלל כל הדבר הזה הוא לא מובן. בלי על הרעות, אני לא ככה, אני יודעתי כל הדבר הזה הוא לא מובן, כי מהרגע שיש פה אש, אם תגיד שיש פה חלב אז הוא נשרף. אז לכן אני לא מבין כל הדיון, אבל... לא אין פעם, היה סיגר את הכל. מה? לא, לא, אבל... מה זאת אומרת? גם כשאתה אתה מדליק בעצם, מה אתה שואב? האש פה, אתה שואב מה? אז אכן, ברור שכשאתה מדליק מנר לנר, זה מכחיש את הנר, למה? כי בעצם... ברור שכשאתה מדליק מנר לנר, אתה מכחיש את האש, למה? בגלל שיש פה יותר ברק, אז יותר חלב נשרף, אבל זה לא שהחלב הוא נשאב, הוא עולה, הרי איך הוא נשאב? דרך הלהבה, דרך הלהבה הוא נשרף, כן? אז לכן, אני לא... נסגר מבינתי. זהו. עכשיו, הערה אחרונה, כתוב פה במקרה שזה שהחלב נטף על הגדרה שצריך עגלה. אז פה בדרך אגב, התז מתחיל לדון מה זה נקרא עגלה. אז כמובן פה עגלה שצריך פה זה לא עגלה באמת, אלא זה מה? זה עירוי מקרי ראשון. הרי אנחנו אומרים שזה בלה על ידי עירוי מקרי ראשון, אז גם פה צריך עירוי מקרי ראשון כדי להכשיר על פי הכלל הידוע והמפורסם. כבוא לא כך כל טוב. מה נקרא עירוי מקרי ראשון? זה מה שדן פה התז בהלכות. אז הוא אומר, המעריל כתב שעירוי מקרי ראשון זה לקח
הסיר שהתבשל בו המים הרותחים, אותו אתה שופך. אבל אתה לא יכול להכניס סיר אחר בתוך הסיר, להטביע אותו עד הסוף, ואז להרים אותו ולשפוך. זה לא נקרא עירום מכלי ראשון. מצקת. כן, כן, נצא, לקחת ככה. יש לך פה סיר. תחשבו, זה מאוד פרקטי, יש לך פה דוד ענק של מים. אתה לא יכול לקחת את הדוד ולשפוך אותו. אז מה היית רוצה לקחת? לקחת כלי יותר קטן, להכניס אותו בפנים עד הסוף, ואז לשפוך. אומר המהר"ל, זה לא מועיל בתור עירוי מכלי ראשון. למה? כי הוא כלי שני. הוא אומר, זה כלי שני, הוא לא בדיוק, אבל הוא אומר, זה לא מועיל בתור כלי ראשון. אתה אומר, אני לא מבין. הרי מה החילוק בין כלי ראשון לכלי שני? שכלי ראשון תפנותיו חמות, כלי שני תפנותיו קרות. ומהרגע שאתה מכניס אותו לתוך הכלי, מה קורה? גם תפנותיו הופכות להיות חמות. לכן אומר, אני לא מבין את החילוק. לכאורה גם זה נקרא עירוי מכלי ראשון. זה כל השאר, כל הכעס בהתחלה, והוא לא מסכים בכלל עם המערכת. בסופו של דבר הוא אומר, האמת היא שאין ברירה. למה? התוספות כתבו במסכת עבודה זרה, דף למד ג' עמוד ב', שלי הסתפק. האם דבר כזה זה נקרא כלי ראשון או לא? אחרי שהתוספות הסתפק, כן, אין מה לעשות, ואנחנו פוסקים לחומרה, ובמיוחד שגם הרמ"א פסק לחומרה. זה לחומרה גם כשאני אגיד. לכן אני אחביר פה לשני הצדדים בעצם לחומרה. כי אני נראה בעזרת השם בדיני מצקת, אבל אני אחביר פה לשני הצדדים לחומרה. אם כדי להכשיר, אני לא אסמוך את זה להכשיר. למה? כי אני אגיד אולי זה כמו כלי שני. כדי לאסור, אני אחמיר, ואני אגיד אולי זה כמו כלי. תשכח מזה, זה אסור כדי פליפה. מה? כן. כן. גם עניין שבת? מה? כן, זה עניין שבת. לא, אין חיל. השח בנקודת הכסף אומר, גם אני מסכים עם המסקנה של השח, של הדס, לחומרה. ברוך ה' לעולם, אמן.